אני קוראים רועי פולקמן, אני בוגר מחזור ג' אולי מילה על עצמי, כי אני חושב ש... אתה צריך את המקמי? והתבקשתי להציג איזושהי עשייה מהעולם שאני עסקתי בו, אבל אני אולי אגיד מילה קודם על עצמי בהקשר הזה, כי נראה לי שבכל זאת אתם יותר באים לשקול. אז אני אומר, אחד הדברים שהיו, אני חושב, המעניינים מבחינתנו במחזור שלי בתוכנית המצטיינים, היה איזה איזון מאוד מעניין שהיה בין סטודנטים שבאו מאוד מהעולם האקדמי וישר מהתואר, לבין סטודנטים שבאו מאוד עם אוריינטציה שאנחנו רוצים להיות אנשי מעשה ופחות חוקרים, והיה איזה איזון מאוד מעניין בקבוצה שאני חושב שהייתה מאוד אפקטיבית. אני חושב שלקראת סוף התואר כבר איזה, נכנסתי לאיזשהו תהליך פוליטי פה באוניברסיטה, הייתי מנכ״ל אגודת הסטודנטים, יקיר שהתראיין כאן שהיה יחד איתי, הגיע שנה אחרי, היה יושב ראש אגודת הסטודנטים, אז כבר אז התחלנו להתעסק בפוליטיקה הארגונית והמערכתית פה. אני חושב שבשנה השנייה הקמנו ארגון שקוראים לו רוח חדשה, היינו אז שותפים, הקמנו עמותת סטודנטים שקוראים לו רוח חדשה, הכרנו את ניר ברקת, וכמה שנים אחר כך סיימתי פה את התפקיד, באתי להיות, לעזור בבחירות, ונכנסתי להיות מנהל האגף לתכנון אסטרטגי בעיריית ירושלים, זה מה שעשיתי עד לפני שנה, וכנראה לא הספיק לי מלימודים בבתי ספר למדיניות, אז לפני שנה נסעתי לבית ספר לממשל בהרווארד לעשות תואר שני נוסף בקנדי סקול שם, ואני חייב לומר שני דברים קטנים על ההבדל לפני שאני... אחד, זה שבנושא כתיבת ניירות מדיניות, הרמה פה לא נופלת בשום דבר ממה שקורה בבית הספר לממשל בקנדי סקול בהרווארד, שבוא נאמר הוא אחד מהטובים בעולם. הבדל קטן, בדיוק דיברנו עליו קודם, זה שקודם כל שם רק לומדים. בשונה מפה. ואז אם פה אנשים מקטרים על כמות החומרים ועושים קבוצות קריאה תוך כדי התואר, שם רק לומדים. מי שבא ללמוד, אנשים מגיעים מכל העולם, משלמים הרבה כסף, רק ללמוד. ומה שעושים מהבוקר עד הלילה, חוץ מפעילות חברתית, זה לימודים, אנשים לא עובדים תוך כדי, מאוד שונה מהסגנון הישראלי. אז זה עד ככה קצת עליי ועל ההקשר שלי. מילה שאני אגיד, במהלך השנים האחרונות התעסקתי, בתקופה האחרונה אני מתעסק בזה גם כיועץ עצמאי, בכל הנושא של עבודה עם רשויות מקומיות, אבל זה לא רק נכון לרשויות מקומיות, בהקשר של איך מובילים תכנון למעשה. כי המושג תכנון אסטרטגי ובכלל תהליכי מדיניות, במדינת ישראל הוא זוכה קצת פחות, אני חושב, מאז שבתי הספר למדיניות נכנסו, זוכה קצת להרמות גבות. במובן הזה שאנשים אומרים, טוב, זה תיאורטי. ויש במדינת ישראל משהו שנורא מחזק, מקדש את הביצועיזם. אנחנו רוצים אנשי עשייה, ואנחנו לא כל כך אוהבים תכנון, ודאי לא תכנון אסטרטגי, ואני קצת רוצה להציג לכם טיפה מהעשייה, או איך זה בא לידי ביטוי. אחד הדברים המהותיים בתהליך שאני חושב שמקבלים כשבאים לבית ספר כזה, ולכל תהליך של חשיבה על מדיניות, זה היכולת לפתח פרספקטיבות חדשות. אני אתן לכם דוגמה למשהו אחד קטן, שאם הוא קורה, הוא פריצת דרך בתהליך עבודה, למשל, של ראש רשות. אחד הדברים המהותיים שבדרך כלל שבאים לדבר על אתגר ברשויות מקומיות, רוב ראשי הרשויות מדברים על עולם השירותים. איך אני נותן שירותים טובים יותר בעיר שלי, צורך העניין, שירותי חינוך ותחבורה וכו'. אבל איכות חיים לא נמדדת רק בשירותים. שלא לדבר על זה שהרבה מאוד ערים בארץ, מטרופוליניות, בסביבה מטרופולינית, לא יכולים להתחרות בכלל במטרופולין ברמת השירותים, ובמדינת ישראל בכלל, דרך אגב, גם המטרופולינים מאוד מתקשים להתחרות במרכז. יש עוד מרכיב, שהוא מרכיב הקהילתיות, ואחד הדברים הראשונים שאתה מפתח, כשאתה מתחיל לדון בנושאי מדיניות, אתה אומר, אני רוצה לפתח פרספקטיבות שונות להסתכל על בעיית המדיניות. אז כשאתה בא ואומר, מהי איכות חיים יישובית, אתה אומר, אוקיי, רמה אחת אני מסתכל על איך אני מטפל ברמת השירותים. ויש לזה ניהול תוצאתי, תכף אתם תראו כמה דוגמאות. אבל אני בא ואומר, לא פחות מזה, אני מחפש את עולם החוסן הקהילתי. היה לי את הזכות השנה ללמוד אצל אחד הפרופסורים שהמציאו את המושג הון חברתי, social capital, שמו רוברט פטנאם, אדם יוצא דופן, באמת, פרופסור בן 74, אנרגטי וכותב ספרים ממש מדהימים, שעוסק בדיון הזה איך חוסן חברתי וקהילתי הופך להיות המנוע לצמיחה אזורית, יישובית, מדינתית וכו'. אז כבר הפרספקטיבה הזאת היא שינוי רדיקלי בדרך שבה אתה מתעסק במדיניות, שאתה בא אומר, אני צריך את שני המרכיבים האלה גם יחד, כשאני רוצה לייצר שינוי מדיניות. כמה דוגמאות על התהליכים שאיתם אתה מתמודד כשאתה בא לעשות שינוי, מחזון למעשה, ואני אומר, בהנחה שיש תוכנית אסטרטגית שמתעסקת גם בשירותים וגם בקהילתיות. אחד, מערכות גדולות, ציבוריות,
אלופות בלנהל פרויקטים, הן פרויקטליות, הן חושבות סגמנטים, הן לא, הן מאוד מתקשות לראות מערכת רחבה, הן מאוד מתקשות לשתף פעולה בינן לבין עצמם, יד ימין, יד שמאל, בתוך המערכת, מחוץ למערכת, אתגר מהותי ניהולי. נושא מהותי זה שרוב המערכות, אני אתן לכם דוגמה לשאלת תם שהייתה לי בעיריית ירושלים פעם, כששאלתי מתי צובעים את העמודים, את העמודים במרכז העיר, ברחוב יפו, שיש עמודים כאלה שחוסמים את הרחוב, אמרו לי, מתי צובעים? כשיש תלונה במוקד לפעמים. עכשיו, מה אתה אומר? אתה אומר, אין פרואקטיביות במובן הזה, או מתקשים מאוד לייצר פרואקטיביות. רוב הזמן, ודרך אגב, מורנו ורבנו דודו דרי, שהיה ממייסדי בית הספר, זכיתי להיות מתלמידו, הוא הופיע בסרט, אמר, רוב העשייה הציבורית במדינת ישראל היא כיבוי שריפות. רוב העשייה הציבורית במדינת ישראל, ואתה מקים בתי ספר כאלה בניסיון לבוא ולהגיד, אני לא רוצה רק לחבות שריפות ולהשקיט, אוקיי, יש שביתת מורים, אז בוא נראה נטפל באיזה משהו סביב המורים, יש שביתת עובדים סוציאליים, בוא נטפל משהו, יש שביתת ראשי רשויות, אלא אנחנו רוצים לייצר תהליכים, זה התגובה ולא היוזמה. ואולי הדבר האחרון שאני רוצה להגיד בהקשר של הבעיות של החולאים, תכף נדבר על הפתרונות קצת, רוב השיח של השירות הציבורי נמצא פה. תשומות ותפוקות. רוב הזמן מדברים על העולם הזה שנקרא יעילות. בגדול, מה זה יעילות? On time, on budget. זה רוב הזמן מה שאנחנו מתעניינים בו. אבל פוליסי מעניינת קורית פה. דוגמה שמאוד אהובה על גלית, סיפור שבילי האופניים בגבעה הצרפתית, אני יודע שזה תחום מאוד קרוב לליבה. אתה יכול להגיד, איך אני בודק אם זה דבר טוב? אני יכול להגיד, אוקיי, בניתי X שבילים בכזו תקציב, בכזה זמן. אבל השאלה של האפקטיביות זה כמה אופניים נוסעים על השבילים האלה. בתוכניות המדיניות אף אחד לא שואל את השאלות האלה. כאילו, אף אחד לא באמת אומר, אני רוצה לדעת, כשאני בונה שבילי אופניים, זה לא on time, on budget. אני רוצה לדעת אם יותר אנשים נוסעים באופניים. המערכות הציבוריות מאוד מתקשות, וחלק מתפקיד מעצב המדיניות, מנתח המדיניות, יועץ המדיניות, זה לבוא וכל הזמן להגיד, דברו איתי באפקטיביות, אל דברו איתי בתשומות וביעילות, דברו איתי באפקטיביות, כי זה מה שמודדים, אנשי התקציבים, אני למדתי כלכלה בתואר הראשון שלי. הרבה מחבריי עובדים באגף תקציבים באוצר. 90%, והם מתעסקים בהכל. הם אף פעם לא מדברים על זה, הם יודעים לדבר על עובדים סוציאליים, והם מבינים בחינוך, והם מבינים ב... לא זוכר, עשינו פרויקט על תעסוקת חרדים, הכל הם יודעים. הם כמעט אף פעם לא בודקים אפקטיביות. קצת על איך התמודדנו בזה, אני אעשה את זה מאוד קצר. אחד, כמובן, הצורך לייצר איזשהו חזון משותף, איזושהי תפיסה מארגנת, איזשהו נרטיב, שסביבו אתה בונה את תפיסת המדיניות שאתה עושה, איזשהו חזון לתהליך המשותף. הגדרה ברורה של הצלחה, דבר מאוד ברור, כמעט בכל תהליך מדיניות שאתה עושה, אתה שואל את האנשים, תגיד, עוד שנתיים, איך תגדיר הצלחה? שאלה הפשוטה הזאת. אתה מגלה באין ספור תוכניות מדיניות שאנשים אומרים, הנה תוכנית, ואיך אתה תגדיר הצלחה? שדרך אגב, בשונה מהמגזר העסקי, במגזר הציבורי, זה אתגר. להגדיר הצלחה במגדר הציבורי, זה דבר לא ברור, כי רפורמה במערכת החינוך, איך אני מגדיר הצלחה? זה יותר, זה שיפור בפיזה, זה סביעות רצון של התלמידים, זה מה? זה התאמה למשק, זה מצוינות, איך אני מגדיר את זה? שוויון? האם שוויון זה ערך? מאוד קשה. דרך אגב, עם עוני זה עלה הרבה מאוד. סוגיה מרתקת שקשורה בנושא הראשון, אחד הנושאים הנרטיביים הכי חשובים שעלו, היה לנו ויכוח. היינו קוראים לניר ברקת ראש העיר. כולם אמרו לנו, זה לא, אין מושג כזה ראש העיר, אתה ראש העירייה. גם משפטית אין מושג כזה, וגם לשונית זה לא נכון להגיד את זה. אז ואני התעקשתי עם המושג ראש העיר. למה ראש העיר? כי באנו ואמרנו, אתה רוצה לנהל שותפויות. אתה לא רוצה לשאול מה אני יודע לעשות, מה המערכת הציבורית יודע לעשות. אתה רוצה להגיד מה המערכת כולה ששותפים בה, המערכת העסקית והמגזר השלישי והמערכת הציבורית. זה דיסציפלינה מאוד מקובלת בעולם הציבורי היום, שבה המשפט אומר, government can't do that alone. כלומר, עושים שותפויות, והאתגר בניהול ציבורי הוא שותפים. יותר מזה, תצמצם את עצמך במובן הזה, לא בלקיחת אחריות, בזה שלפעמים אתה צריך לגרום לזה שאחרים יעשו יחד איתך. והתפקיד שלך הוא לעשות שולחנות עגולים, ולשתף ולעשות יחד, אתגר אדיר שהמערכות הציבוריות מאוד מתקשות לעשות אותו. זה נרטיב פוליסי מאוד מהותי היום בדיון. וכמובן, ניהול תוצאתי, זה היום Buzzword, כולם מדברים עליו, איך עושים אותו, דשבורדס למיניהם, עסקתי בזה רבות, אני אראה לכם שתי דוגמאות, אבל כמובן, היכולת בריל טיים לקבל נתונים, לדעת האם אנחנו מתקדמים, זה כמובן מותנה בזה שיש לך הגדרות של הצלחה. אבל גם זה, היום, הרבה מאוד ממה שעושים סביב ניתוחי מדיניות, זה להגדיר יעדים מדידים וגם למדוד אותם ולעקוב אחריהם.
אני אציג לכם אולי, אז זה איזשהו סיכום שאני רוצה להציג אותו, כי בין השאר כדי לעבור מחזון למעשה, שזה הכותרת של כמה דקות שלי, צריך לייצר שינוי תרבות ארגונית, שחלק, לפחות להבנתי, חלק ממה שבית הספר הזה עושה, זה להכניס אנשים שהם לא רק בעלי ידע אקדמי בנושאים שונים, אלא שהשפה הניהולית ארגונית של המערכת הציבורית תשתנה. חלק מהעקרונות האלה ציינתי אותם כאן, יש עוד, אבל השפה, הסגנון צריך להשתנות. אני אציג אולי כמה דוגמאות שקשורים ליכולת של מנתח מדיניות, קצת בעניין המחקר, אני אציג שתי דוגמאות ואני אסיים, זה איך שואלים שאלת מחקר יישומית, למשל, אני אתן לכם דוגמה. אם אני הייתי שואל את המערכת, בסדר? והיינו מנהלים את הדיונים האלה בתוך מערכת החינוך העירונית. מה הגורם המשפיע ביותר על רמת סביעות הרצון מבית הספר? בהנחה שאני אומר, נגיד שסביעות רצון זה פרמטר שמעניין אותי לשפר אותו. מה בעיניכם הגורם המרכזי ביותר שמשפיע על סביעות, רמת רצון, סביעות רצון מבית הספר? סביעות רצון לצורך העניין, תחליטי, של תלמידים, של ההורים, מי שנראה לך. תבחרי. הכי חשוב, שהתלמידים. אחלה, אז תלמידים. מה משפיע על סביעות רצון? איכות המורים, אוקיי. מה עוד? עומס. אוקיי. בואו נדבר עכשיו רגע על ההורים. אם זה הורים, סביעות רצון, מה הדבר שהכי מנבא סביעות, או שהכי חשוב בסביעות רצון הורים? הצלחה. ציונים? זה די קל. אם זה נכון, אז רק ניתן ציונים גבוהים והכולם הם רוצים. אוקיי. מה עוד? של הילדים. יפה. הנה, זה חשיבה יצירתית של מנתח מדיניות. אני מראה לכם דוגמה, אחד הדברים שעשינו כאן זה שימוש בכלים סטטיסטיים. אני לא מביא אתכם סתם. זה נעשה עץ החלטה, שניסיון להגיד היררכיה של מרכיבים. אני רק מראה את זה כחלק מהצורך האנליטי אמפירי שגם בית הספר זה מתעסק בו. קודם כל, התגלה שהדבר המרכזי זה היה רגרסיה שבוצע ממנה עץ החלטה. וגילינו שקודם כל הלימוד זה המשתנה המרכזי ביותר שמשפיע על סביעות רצון. דרך אגב, זה היה נכון גם לתלמידים, אבל בעיקר כמובן להורים. פשיטה, אתה כאילו אומר, אם יש בעיות של הלימוד בבתי ספר, לא יעזור כלום, ולא משנה באיזה משתנה. אז קודם כל, אם אתה צריך לגלות, זה נראה טריוויאלי, אבל זה למשל, עד שתהליך אנליטי של חקר מדיניות, קרי, מה המשתנים למשל של סביעות רצון, זה לא עלה כסוגיה שצריך להתמודד איתה, כסוגיית מדיניות רוחבית, לראות את תמונת כל בתי הספר. רק אחר כך, דרך אגב, כל נושא של הטיפול בבעיות אישיות של התלמידים יעלה לסביעות רצון, ורק אחרי זה רמת ההוראה הייתה חשובה. גם כן, כאן זה במקרה הדוגמה שהראיתי לכם, זה הדוגמה היא ההורים. אני אראה רק עוד דוגמה אחת קצרה. שאלת מחקר שעלתה, במה להתמקד על מנת למשוך צעירים לשכונות. אז גם, למה אני מראה את זה? אני מראה עוד פעם דוגמה לאיך תהליך אנליטי שעוסק בין השאר בהגדרת הקריטריונים, בבחירת שאלות המחקר הנכונות, הוא חלק מרכזי בתהליך המדיניות, וזה עניין ישים. זה לא נייר מדיניות שכתבתי בבית הספר, זה תהליך שנעשה. אז דוגמה, אני בכוונה מראה לכם כלי מדיניות אנליטיים קצת מורכבים, אבל אחד הדברים שנעשו, זה נבנה סקר תושבים, אבל הוא נבנה בצורה מורכבת וחכמה יחסית, שאומרת, אני לוקח תחומים, במקרה הזה אתם רואים גינות ציבוריות, חינוך בגיל הרך, מנהל קהילתי ופעילות תרבות, אני מקבץ, יש לא משנה איך עושים את זה, מקבצים אותם לתחומים, ומנסים לבצע הערכה, הדבר כזה נעשה על כל השכונות לצורך העניין בעיר, כדי לבוא ולהגיד, השאלה בסוף אומרת, באיזה כלי מדיניות אני יכול להתערב, כדי להשפיע בצורה אפקטיבית ביותר על רמת החיים של התושב בשכונה נקודתית. עכשיו, כמובן שזה רק חלק מהדיון, זה חלק מעיצוב המדיניות. אחר כך נשאלת השאלה, איך מתרגמים את זה לביצוע, תקציב, פולו-אפ, ויש פה עם הדברים האלה הרבה מאוד אתגרים. אני אסיים, זה על הגבעה הצרפתית, שמתי את זה בשבילך. לא, אבל אני אגיד ככה לסיכום. יש כמה עקרונות שאני חושב שהם בבסיס של כל דיון מדיניות שהוא. אחד, יש מרכיב אנליטי שבוודאי הנושא, אחד הדברים שהתעסקתי בהם רבות, יש אשליה של הרבה אנשים שבאים לתחומי המחקר במדיניות ציבורית, שהרבה נתונים ומידע מטייבים את קבלת ההחלטות. ומכיוון שעסקתי לא מעט בתקופה האחרונה, גם בנושא של תהליכי קבלת החלטות, מעולם תורת המשחקים ותורת החלטות, זה נבדק כמעט בכל מרכיב וזה לא נכון. זאת אומרת, קבלי החלטות, בדרך כלל,
נוטים לאמץ את הדברים שקרובים לליבם, ורוב ההחלטות גם בארץ וגם בעולם מתקבלות לא בגלל איזה תהליך מאוד מאוד סדור של חשיבה. ועוד נתונים, הערך השולי שלהם יורד מהר מאוד. ולכן האתגר, זאת אומרת, זה לא שאם אנחנו נביא הרבה נתונים וניתוח מבריק, והרבה מהם מנתחי המדיניות שאני מכיר מאוד מתוסכלים מזה, כי הם חושבים שהם כתבו נייר נורא מבריק, והשר אין לו אפילו שנייה, זה לא מעניין אותו לשנייה אחת לקרוא את הנייר הזה. ולכן חלק מהותי, אני חושב, מהאתגר של הבית ספר הזה, וגם מהשיח שגם אני חוויתי אותו כאן לא מעט, זה המקום הזה שבו אתה באמת מחפש את אותו מקום שאתה יכול לייצר איזה חידוש אמיתי, איזה חלון הזדמנויות אמיתי, ואיזה מקום שבו אתה באמת רלוונטי למקבלי ההחלטות. אני חושב שזה הדיון. איך אכן מוצאים את המקומות שבהם אתה רלוונטי, איזה נתונים מינימליים הם באמת נכרחיים כדי לקבל החלטה טובה יותר, כדי להשפיע על, על תהליך קבלת ההחלטות. ויש עוד דברים שחלקם רשומים כאן, יש צירת תחושת דחיפות וכו וכו, אבל אני חושב שלא מעט מהשיח הזה הוא קריטי, וגם בשירות הציבורי בעולם, אבל בוודאי בישראל, הנושא של קבלת החלטות מבוססת עובדות, מבוססת תהליך, ושהיא מספיק רחבת אופקים ויצירתית, הוא בחיתוליו בהרבה מאוד ממשרדי הממשלה. אז אני מקווה שתלמדו פה וגם ניפגש בכל מיני פרויקטים בשירות הציבורי. תודה.